מיליון טדיים, שריקת הבדיחה. קדימה. איזה יום! הייתה פעם! ריקה, נתן לו, ריקה, נתן לו. מי זה? ריקה? אלי, אלי, אתה תקמע, אלי. תקמע. תו הממרים! אוי! בידיים של הרוש. עדינה. יש לי טוב! טוב! יו! אלוהים, אלוהים, איזה כדור, אלוהים! מי? חה! מה? מי? חה! מה? מי? חה! מה? מי? חה! מה? מה? בסדר. טוב! מה? פנדל! לא, שום דבר! הנה, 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 הנה! לא! לא מאמין! טוב ארוש, טוב ארוש! אמא, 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 אמא! טוב! יש! אין לך יורש, יבוא הסתם! יש! ירושלים! מאמי, זה בשבילך. דובון שלי, אני אוהב אותך, נשמה. הנה, הנה בן דיין! לא, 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 לא! אין לבואה!